נתחיל רגע בסטטיות. תופס את היד, אז הידיים של שנינו עולות לפה. אם הידיים למטה, גם שלי וגם שלו, יש פה בעיה הדדית. גם מבחינת משה וגם מבחינתי. אז השלב הראשון בתיינו אנקו, שהוא בא לתפוס, אני טיפה יורד מהקו, ושנינו פה עם הידיים למעלה, ואנחנו עושים תיינו אנקו. זהו, חזרה, אותו דבר. פה. בואו נתחיל מזה. זה אתם שתופסים, אנחנו טיפה יורדים באירימי ותופסים את המקום הזה. שתי הידיים שלנו עולות, גם של טורי וגם של אוקי. היא באה לתפוס, אני יורד מהקו והיד עולה. ומפה אנחנו עושים תן כאן. אוקיי, זה מה שעשינו מקודם. עכשיו אנחנו עוברים לראות התמי אחר. עושים אירימי. עושים תן כאן, מפה, התמי, עוברים, ומתחילים. הצורה השנייה של התמי הבסיסית, זה התמי שרק תופס את המקום. אז אירימי, התמי, תן כאן. עוד התמי, לתפוס את המקום, כמו פה את המרפקים ולהטיל. לא חייבים ללכת על הפנים, אם לא רוצים. התמי אוקיי, בואו ננסה. 4. בבסיס של התמי לעיקרון השלישי. בטכניקות שאנחנו עובדים בתנועה, אז לא, עכשיו מה שסיימנו. אז שעשינו אירימי, תן כאן, הבן זוג זז. וברגע שהבן זוג זז, יש הרבה אופציות ליצור קוזושי, כי הוא זז. בטכניקות שהבן זוג לא זז, שאין תנועה והעברה של משקל מצד לצד בין הרגליים, צריך ליצור את הקוזושי בצורה שונה. אוקיי, אז אם אנחנו עוברים לקטדורי, אנחנו רוצים ללכת נגיד לאיקיו, לניקיו, אז אנחנו מזיזים פה את המרכז וחייבים להיכנס מאוד עמוק עם התמי פנימה, גם עם הרגל וגם עם היד. אז תוך פה, פה יש גם התמי עם המרפק, פה יש גם התמי עם הרגל. נגיד שנעשה כרגע איקיו מוטו וואזה. עוד פעם. דבר ראשון, המרכז נפתח, היד נכנסת להתמי שהוא עמוק, תוך למטה. לא לחסום עם היד, להגיב עם הגוף. תוך, פה יש עוד התמי. פה יש עוד עם הרגל. אני כל הזמן מכוון אליו, והוא מחובר אליי גם. מחובר אליי, לא לפה. כן, בדיוק. יש פה חיבור בינינו. יש גם התמי של האוקמי. פה, גם יכול לתת מכה. אז כל הזמן יש פה חיבור. כל הזמן הולך אליו, מוריד אותו. זה נמשך, נמשך, נמשך. גם פה, אחרי הריתוק. בסדר? אז בואו נחפש קצת גם את הצורה. העיקרון הרביעי בבסיס של התמי כבר מצריך את העבודה של האוקמי שלכם. יש כבר בהרבה טכניקות אי אפשר להתקדם עם הטורי בלי שהאוקי מתקדם איתכם. זאת אומרת, האוקי הוא לא רק בובה שבאה פה לתת לנו איזשהו סוג של ריבאונד. פה, אם האוקמי לא מתקדם, אני לא אוכל להתקדם עם הטורי, בעיקרון הרביעי של התמי. אז אם יוסי עושה צקי, בוא נגיד נעשה קיון ואז, אתה עושה צקי ועוצר. זה הצקי שלו, יופי, אתה נשאר פה ואתה נותן חיבור אליי. כל הזמן קדימה, לא החוצה, לפה, בדיוק.
ואנחנו רוצים לתרגל את האירימי שלנו. אנחנו טיפה יורדים מהקו, נכנסים פנימה, אני שומר פה על חיבור ועל האנרגיה בינינו, ומפה נכנס לאטמי לפנים שלו, עמוק בפנים, המקום הזה. זה הקצב שאנחנו לומדים את זה. אם יוסי לא מגיב, רוצה בלי להחליף צדדים בבקשה, אם יוסי לא מגיב לזה עם הגוף, אז אני נוגע לו בפנים. זה יכול להיות לא סימפטי או מסוכן. לא צריך יותר מדי להתרגש מזה, אבל אנחנו עכשיו בונים משהו ביחד. התרגיל הזה מבוצע ביחד. זה לא שאני עושה את התרגיל, אנחנו עושים את התרגיל ביחד. אנחנו ביחד, אני לא יכול ללכת לשם. אנחנו עושים עכשיו לאט, סופר סלואו וסופר סוף. זהו, כן. יופי. עוד פעם, אותו צד. לאט, להוציא אוויר. אני עושה אירימי ואני נכנס עם האטמי לפנים. האטמי פה הוא לא אגרוף, אתם יכולים לפגוע במישהו. בסדר? אם אתם רוצים קצת סטריט פייט, אתם יכולים אגרוף, יכולים להיכנס מרפק, יכולים להוריד אותו עם הרגל, יכולים לעשות הרבה דברים. אבל אנחנו כרגע לא עושים את זה. בסדר? אז לאט. אירימי ולפה. בסדר? זה הקצב להיום. לא יותר מהר, אבל מצד שני גם תנסו, כן, ללכת לשתי מקומות. אחד, לעשות את זה זורם, ושתיים, בואו נעשה את זה בחזרה סטטי, להבין שאם אתם, תישאר ככה בבקשה, שאם אתם עובדים שלו, אז אין פה כלום. זאת אומרת, אם האטמי נגמר פה, והוא רק סימון, אין פה כלום. אנחנו חייבים להיכנס עמוק יותר, במצב שאם יוסי לא מגיב עם הגוף, כמו שהוא הגיב, אני נוגע בו ממש בפנים, בהנחה שזה מתאים לו. בסדר? עדיף להגיב עם הגוף, ולא לחסום עם היד השנייה. בהמשך נבין למה. בסדר? עוד פעם, טיפה יותר מהר, עדיין לא מהר, אנחנו לא להוציא אוויר, סוף, פן, הכל, אבל טיפה יותר מהיר, בסדר? פה. פה. בואו תנסו גם את הצורה הזאת, לאט. תודה רבה. אז אצלי